אתה זוכר מקום השלישי, תמר קליפה, תלמיד ישיבת שעלבים. כיוון שהתאמרו משעלבים, צריך לעשות סדר ולומר, חברים, בתנ"ך השם של המקום מופיע פעמיים. פעם כתוב שעלבים, למד שווה בית רפא, פעם כתוב שעלבין, למד פתח בדגש, אבל נון סופי. ואחד מגיבורי דוד, לפני התאמר קליפה, שהוא גיבור לפני עצמו, שמו אל יחבא השעלבוני, כלומר, גיבורי ישראל, גם בשעלבים של הזמן ההוא, גם בשעלבים של הזמן הזה, כפיים לך, התאמר.